משחררים אתכם מהרצאות לזמן מה. אני מאוד מאוד שמח להיות פה עכשיו ולהציג את רוני לויט, שאני מניח שרובכם מכירים, אבל אני אגיד בכל זאת כמה מילים. אני חושב שהכי חשוב והכי נכון לפתוח ולהגיד שמה שכתוב על המסך הוא מדויק לגמרי, רוני אינפו, זה מכיוון שאינפו בישראל שווה רוני לויט. אז אני חושב שזה הישג אדיר. רוני בוגרת המחלקה, אני שמח להגיד שהייתי מרצה שלה. מתי זה היה? 2003-2004, ממש מזמן. ומאז היא מפתחת, מאז שהיא סיימה ללמוד, היא מפתחת קריירה מאוד ממוקדת. היא עושה כל מיני, אבל בעיקר את העניין של אינפוגרפיקה. במידה רבה היא זו שקידמה והנחיכה והמציאה הרבה מאוד דברים בתוך השדה הזה של האינפוגרפיקס בישראל, שהוא שדה מאוד עקרוני וחשוב, אני חושב, עבור כולנו, העולם של information design והיכולת להעביר נתונים, לפשט, לתווך, היא בטח תדבר על הדברים האלה, ולתקשר מידע בצורה פשוטה, נהירה, נגישה ונחמדה, זאת אומרת שיש בה ערכים נוספים. כל העניין הזה הוא מאוד מאוד משמעותי, ורוני מפליאה לעשות את זה. אז אני שמח שהיא פה ומסכימה לדבר איתנו, ולספר על הפרקטיקה הפרטית שלה, חוץ מאשר ההיכרות שלכם איתה כמרצה. תודה. אני צריכה רמקול, כן? טוב, אז אני אשאר פה בפינה. אלן, תודה שאתם מבטרים על הפסקת הצהריים שלכם בשבילי. אני כאמור בוגרת המחלקה לא כל כך מזמן, או שזה כבר מזמן, אני לא יודעת, זה כבר 10 שנים. ואני, כשאמרו לי לעשות כאן משהו, לדבר על העבודה שלי, אז אני נזכרתי מה אני רציתי לדעת שהייתי סטודנטית על המרצים שלי מעבר לרכילות וכאלה דברים. רציתי לדעת איך הם נהיו מה שהם נהיו, כדי שאני אדע אם אני רוצה להיות כזאת או לא, אם אני יכולה להיות כזאת או לא. אז אני אנסה לספר לכם גם טיפה רכילות וגם איך נהייתי רוני אינפו. זה השם שלי אצל הרבה מאוד אנשים בטלפון, רוני אינפו, וזה מה שאני אוהבת וזה מה שאני מנסה לעשות באופן בלעדי, וכמעט עושה את זה באופן בלעדי, מלמדת את זה פה ובעוד בתי ספר בעבר ועכשיו, מרצה על זה בכל מיני מקומות, מנחה בנושא כל מיני אנשים, כל מיני חברות, והנה הסיפור שלי. אז זאת ברכת פסח בא, שעשיתי לפני הרבה שנים, לדעתי אפילו לפני שהייתי סטודנטית, ומצאתי אותה ונזכרתי שאני מאוד מאוד אהבתי כבר לעשות כנראה אז סדר, ולקטלג דברים ולהכניס אותם לתוך קונטקסט ולהכניס אותם לתוך קבוצות ולראות מה הכוח שלהם שהם מסודרים, במקרה הזה מה הכוח של הפיש הספציפי של פסח בתוך הטבלה הזאת של דגי הים האדום, וכל החומרים האלה הם אמיתיים, זה פשוט התמונה של הגפילטה פיש שמולבשת על זה, כל השאר הוא קיים והוא עשוי. ואז ניסיתי לחשוב קצת על איך זה קרה לי, והנה אני, למעלה. מה זה צריך להיות? אני ארזיק ככה. אני שם למעלה, השטותית ביותר, ואלה האחיות שלי, ויש עוד אח אחד שכנראה היה גדול מדי להשתתף פה בהצגה הזאת, ואני באה ממשפחה שלא רק שיש בה 5 ילדים, אנחנו גם פולנים. אז זה שילוב קשה, או אולי נפלא, ואני, אולי זאת הסיבה שאני מאוד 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 הייתי עסוקה כל החיים שלי בצדק, כאילו בלספור, במשפחה שיש בה הרבה ילדים, אתה עסוק בצדק בקטע של כמה צ'יפסים יש לך בצלחת, ואת מי אוהבים יותר, ומי קיבל יותר, ומי קיבל פחות, ובאיזשהו מקום כאילו יכול להיות שזה הבסיס לכל העניינים, אז שמה הכל מתחיל, ואז גדלתי, באתי ללמוד בצלל ולא ידעתי מה זה אינפוגרפיקס, ובכלל הייתי מאוד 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 מולהבת מטיפוגרפיה.
הייתי מצטטת את אבי אייזנשטיין, והיה תלוי לי הפונט על המיטה, ורציתי להיות, לעשות כרזות פוליטיות, הייתי מאוד פעילה פוליטית, והייתי במחסום וואץ', והיה לי כזה מגזין שעשיתי לזכויות אדם, וזה מה שרציתי להיות, ו-I had it all figured out. ואז לא הייתה ברירה, וחלק מהקורסים היו חובה, והכריחו אותי להשתתף בקורס איור, ושל איציק רנארט בשנה ב', והוא בפירוש אמר שהוא לא מוכן שאנחנו נשתמש במחשב ובלה בלה בלה, ובאמת היה את התרגיל הזה שנקרא יומן מסע לארץ דמיונית, ולא יכולתי לעשות שם כרזות לשלום עכשיו וכל מיני כאלה דברים, אבל מה שכן יכולתי זה להמורות את פיו, ובכל זאת לעשות את זה במחשב, וזאת עבודה משנה ב', סמסטר ב', יומן מסע למדינה הזאת, של האנשים האלה, שככל שהמשכתי לעבוד על זה, זה יותר ויותר נראה כמו מניואל, ופחות כמו יומן מסע. ואז איציק שלח אותי לראות אטלסים, לא אטלסים כמו שהכרתי, שהם היו אטלסים של מפות, אלא אטלסים שיש בהם גם מידע, ושם גיליתי את כל העולם הזה, שם התחלתי לגלות כל העולם הזה, פתחו לי את העיניים. לא הבנתי שאני עושה אינפוגרפיקס, לא הבנתי בכלל, לא ידעתי מה זה אינפוגרפיקס. וזה פרויקט שמלווה אותי מאז, תלוי לי בבית, ואולי גם אפילו תשימו לב שאני ממשיכה לעשות את האנשים האלה בכל מיני וריאציות. זה פרויקט מר שלי, אבל אני אראה לכם אותו יותר יפה, כי זה לא יצא. זה היה פרויקט מר שלי, שלפני שהגעתי לעשות את הפרויקט מר, רציתי לעשות את השנתון הסטטיסטי לישראל, לעצב את השנתון הסטטיסטי לישראל. כן, נורא נורא חנוני. ויש את אדוארד טפטי, אם אתם מכירים, זה הוא הכהן של האינפוגרפיקה התיאורטית. אינפוגרפיקס, מי שלא יודע, זה עיצוב, מתן צורה לאינפורמציה כמותית. ויש לו ספר תיאורטי כזה, ואני הייתי משאילה אותו לחודשים, עד שיום אחד צילמתי אותו מקצה עד הקצה בסינמטק בירושלים, שבו עבדתי, ועד היום יש לי את הכרך שלו בבית, ושם היו כל מיני דברים נורא יפים, וחשבתי שזה יהיה נחמד לעשות השתתון הסטטיסטי, וזה היה אולי קצת יומרני. וישבתי פה ושמעתי הרצאה כאן לפני שהתחלתי את הפרויקט מר של אדריכל אייל ויצמן, והוא קוראים לזה הפוליטיקה של הכיבוש, והוא דיבר על זה שהיום בונים קשרים שאנחנו יכולים לנסוע בהם מאזור יהודי אחד לאזור יהודי אחר, מבלי בכלל להתלכלך או מבלי בכלל כאילו להצטרך לגעת בכל אזור שהוא לא יהודי, ובעצם בזה שזה גשר זה כאילו לא נוגע, אבל מה שזה אומר מבחינת הגבול והשטח זה שמשהו באוויר גם שייך לחלק היהודי, ומשהו על האדמה לא שייך לחלק היהודי. ופתאום אמרתי לעצמי, אוקיי, זה מה שאני צריכה לעשות, להראות את ה... ושוב, אני פעילה פוליטית, אני הולכת להפגנות, אני כאלה דברים, להראות את הסיבוך הזה של המדינה שלנו, אבל מכל מיני מיפויים שהם לא בהכרח קו על המפה. וזאת הייתה אחת הכפולות הראשונות שזה, כפולת הפלאפלים, שמקטלגת את כל הפלאפלים לפי צבעים, לפי מחיר, לפי מקום שהם נמצאו בהם, לפי רכיבים, יש גם פלאפל צבאי פה למטה. וזה הפלאפל הזה שהוא עוד שוס, שהוא מרמלה. עוד למשל מיפוי פה, זה המיפוי של ירושלים, אבל לפי סאונד, שהעיגולים הירוקים הם מואזינים, העיגולים הכתומים הם כנסיות, והעיגולים הגדולים האפורים זה צפירות של כניסת שבת ושל ימי זיכרון, וימין זה מזרח העיר ושמאל זה מערב העיר. לא המצאתי כלום, זה לא אני, זה הנתונים, זה הכל בנוי על מפה מאוד מאוד פשוטה, באיזשהו מקום אתה יכול תיאורטית להיות באמצע העיר ולקבל את הבום של המולטי-קלטורליות ברגע אחד, תיאורטית אם אתה נמצא במקום. וככה המשכתי לתת סיפורים. זאת כפולה שמדברת על כללות במגרשי כדורגל בין יהודים לבין ערבים.
למשל, החלק האדום הגדול הזה זה קבוצות יהודיות שצועקות מוות לערבים נגד קבוצות ערביות, ויש בורדו כזה שהוא מוות לערבים נגד קבוצות יהודיות, כאילו סתם בתור, בתור זה, ולא היחידים ש, שזה, יש מוחמד אוכל בתחת, כל רוסי נחש ארסי, קולות קריאה לקושים וכל, שתשרף ביתר ירושלים, כל מיני דברים כאלה. זה אגב גם כן יושב על מחקר של הקרן החדשה לישראל, שהושיבו שם צופים שבדקו את הכללות, ואלה סוג הדברים שהיו באטלס, וזה היה הפרויקט גמר שלי, אבל לא ידעתי כלום על כלום, וגם אז אני לא חושבת שידעתי שמה שאני עושה זה אינפוגרפיקס, אני פשוט רציתי להבין מה קורה, וזהו, והלכתי לעבוד במשרד מיתוג. עכשיו, אני אשים את השקופית הבאה, אבל היא לא זה. הלכתי לעבוד במשרד מיתוג, ושזה אירוני, כי אני כל הלימודים שלי אמרתי שאני לעולם לא אעשה מיתוג, ואני לעולם לא אעשה פרסום, וזה השטן, וזה, ואז כמובן שהגיע סוף הלימודים, כמו כלבלב רעב, הלכתי למי שביקש, מי שרצה אותי, ועבדתי במשרד מיתוג, וזה היה בית ספר, אחד הבתי ספר הראשונים שלי בחיים, קצת בענווה ולהבין שאני לא מלכת העולם ואני לא יודעת הכל ויש לי אנשים מה לתת לי. אבל, ושם עבדתי איזושהי תקופה ויצאתי לעצמות והתחלתי לעבוד בעיתונות ועשיתי כל מיני דברים ולא כך מצאתי את עצמי. ויום אחד נפגשתי עם העורך של מגזין ג'י, שזה המגזין של גלובס, הסוף שבוע של גלובס, אז איתי קץ, והוא הסתכל על האטלס שלי ואמר, טוב, אז אולי תעשי כזה כל שבוע בעיתון, נשלם לך. תעשי על מה שאת רוצה. וזה כאילו אמרו לי, קחי, תעשי מה שאת הכי אוהבת בעולם, ואנחנו עוד נשלם לך סכום שבאמת היה שערורייתית נמוך. באמת, ואני חשבתי שזה המון, ובמשך 3 שנים, 4, אני עשיתי את הטורים האלה, כאשר זה היה בית ספר הכי גדול למה יכול להיות אינפוגרפיקס מכל מיני מובנים. נתחיל בזה שכל טור כזה דרש המון המון מחקר, ופתאום היה צריך להיכנס לנתונים שאתה יכול לתת להם. הרי מה זה אינפוגרפיקס? זה עיצוב של נתונים. הנתונים צריכים להיות מעניינים, הם צריכים להיות נכונים, והם צריכים להיות בעלי גיבוי. אני לא יכולה פתאום לעשות משהו שאני אמצאה מהראש או שמצאתי מאיזה בלוג בתפוז. אני צריכה שאלה יהיו דברים שיכולים להיות בעיתון. למשל, הסקייליין של תל אביב בעוד 50 שנה, איך הוא ייראה? אז צריך לעשות שם מחקר, כל בניין, מתי הוא ייבנה, איך הוא הולך להיראות, מה זה. מצד שני, העיתון כל הזמן רצה שאני גם יהיה מצחיקה, שזה יהיה פיקנטי, שהדברים לא יהיו, שהם לא יהיו רק היבש והמספרים. אז למשל, כאן למטה בסקייליין, יש השוואות של כל מיני סקייליינים בעולם. זה רלוונטי? הם באמת עומדים ככה? לא, אבל לפחות זה מייצר איזושהי פיקנטריה או בבדיחה. מה שעוד אנחנו עשינו המון זה, אני חקרתי היטב את איך משתמשים בפאי ובגרף עמודות, שזה מה שהרבה אנשים חושבים שזה הדרך היחידה לעשות אינפוגרפיקס, על כל מיני דימויים שהם דימויים שהתאימו למה שאנחנו מדברים עליו. במקרה הזה זה היה על פליטים, אז הפאי על מאיפה מגיעים הפליטים ישב על הזה של האסקייפ. גם פה היה לי מאבק מאוד גדול תמיד עם האורחים שלי, אגב, שהיו אנשים מדהימים ואפשרו לי המון המון חופש. אני רציתי לעשות כל מיני דברים חברתיים על רעב ועוני ופליטים וכאלה דברים, והם רצו לעשות על ראש השנה, כאלה. כאילו הטור שלי היה מקום מאוד מאוד של פאן, היה צריך למצוא את את הדרך באמצע, וכל פעם מישהו אחר ניצח. בכפולה הזאת, שזאת כפולה על רעב, הגודל של השתי הצלחות מייצגות את העשירון התחתון ואת העשירון העליון, כאשר הגודל של המוצר הוא כמה שהם אוכלים, וקורים דברים נורא מעניינים, כי בעיקר מה שאפשר לראות זה שהעשירון העליון אוכל בצורה יותר מאוזנת. הכל כמעט באותו גודל, והעשירון התחתון יש הרבה יותר פחממות ריקות
ובשר אדום ופחות ירקות. מה שהיה הכי מעניין זה המים המינרליים והיין, שבעשירון התחתון הם היו קטנים מאוד, ובעשירון העליון הם היו גדולים מאוד. מקום שבו העיתון ניצח זה בראש השנה, שהם אמרו לי, תראי, קיבלנו הודעה לעיתונות של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שאחר כך הפכה להיות חברתי הטובה ביותר, ובואי נגיד כאילו כמה התחתנו, כמה נולדו השנה, כל מיני כאלה דברים. אז לא הייתה לי ברירה, וזה מה שעשיתי, ואז הלכתי וחיפשתי את הדברים שהם קצת יותר הפיקנטריה, כמו כמה ניתוחים לשינוי מין עשו, או כמה נשים צבעו את השיער מכאלה בעיר וההפך, כמה עשו דיאטה, כמה, ובמקום להגיד כמה ילדים נכנסו לכיתה זין, אז אמרתי כמה הם קיבלו סוכריות על הראש. כמה בני בר מצווה קיבלו סוכריות על הראש, וניסיתי להכניס את זה קצת לסיפור. אלה היו המאבקים שלי איתם כל הזמן, אבל בסופו של דבר היה לי שם חופש מאוד מאוד גדול לעשות מה שבא לי ולהתגלח על מה זה אינפוגרפיקס, ומצד אחד לעשות את הדברים הכי בנאליים, כמו פאים על כל מיני חפצים וגרף עמודות ומפות, מצד שני להמציא את הגלגל כל פעם מחדש. יכולתי להשתמש בצילומים, יכולתי לעשות תלת ממד וקטורי, אייקונים, מה שאני רוצה. לפעמים בטור אחד, להגיד לכם שכל הטורים היו מאוד מאוד מוצלחים, יהיה לא נכון, אבל מה שאני יצאתי משם זה עם דיסציפלינת עבודה מאוד מאוד ברורה לאיך עושים אינפוגרפיקס, ולאט לאט זה התחיל להיות הדבר שאני הכי אהבתי לעשות, וזה התחיל לחלחל לי לעבודה בסטודיו. זאת תוכניה של אינטימה דאנס, שזה פסטיבל מחול, של מחול פרינג' כזה, שאיזה חבר שלי עצר את הפסטיבל, והוא אמר, בואי נעשה, אני לא ממש יכול לשלם לך, אבל ככה תקבלי כרטיסים, ננננה, טוב. ואז אמרתי לו, בסדר, אז בוא נגמור את זה בכמה דקות, אם אתה כבר לא משלם לי וזה, תשלח לי תמונות של המופעים, ואני אשים. ואז התחיל, המופע שלו לא גמור, היא לא יודעת, הוא בכלל לא בטוח שהוא משתתף. התחיל להיות בלגן, ואז אמרתי לו, בסדר, עזוב תמונות, בוא נעביר שאלון, אני כבר באינפו, כן, כולי בתוך זה, בוא נעביר שאלון, כמה קפיצות יש לך במופע? כמה אנשים משתתפים, בני כמה הם, כמה שפגטים, כמה גלגלונים, כל מיני שאלות כאלה. קיבלתי את התשובות ויצרתי את המקרא הזה, שבעצם מרכיב את האימג' הזה של, של, של הפסטיבל בנושא קישוט ופשע, כאשר כל מופע בעצם היה לו את הפרח הקטנצ'יק שלו, ולכאורה יכולת לקבל איזושהי אינפורמציה על המופע, רק מלהביט עליו ולדעת שזה כנראה הולך להיות למשל המופע הזה, המופע עם המון קפיצות. והמופע שלא מופיע כאן, לא זה, הוא מופע שיש בו המון דיבורים, בנוסף לריקוד. וזה המשיך ככה, זאת אומרת, התחלתי לעשות כמעט רק אינפו, וב-2010 פנו אליי מהביאנלה תכנון עירוני בבת ים, וביקשו שאני אעשה משהו לאזור התעשייה, שהם לא בדיוק יודעים, אולי זה, הם לא יודעים מה הם רוצים, הם לא יודעים מה זה, הם שמעו שאינפו זה קטע. עכשיו, זה פתאום התחיל לקרות. אנשים שמעו שאינפו זה קטע. אתם יודעים איזה אינפוגרפיקס? לא. לא יודעים, הסתכלנו, ראינו ביוטיוב, והתחילו לקום אתרים, ויז'ואלי, אתרי שיתוף של אינפוגרפיקס, והדבר הזה הפך להיות טרנד הרבה הרבה יותר משמעותי, ואנשים אפילו לא הבינו, אבל הם התחילו לבקש את זה. ואז העבודה שלי קצת השתנתה, כי זה התחיל להיות להסביר לאנשים למה מה שהם צריכים זה דווקא לא אינפוגרפיקס, שאולי אין להם את החומר הנכון לאינפוגרפיקס. במקרה הזה, האזור של הביאנל הייתה בו, הוא אזור תעשייה שהם רצו שאני אגיד עליו משהו, ואני הלכתי ושאלתי וגיליתי שאף אחד לא יודע שום דבר על האזור הזה, כל אחד עושה את הפרויקט שלו, בעצם לא מתייחסים אליו בתור אזור בכללי, ואז התחלתי לבחון אותו ולעשות כל מיני השוואות שכולנו יכולים להבין. השטח של אזור התעשייה הוא ככה וככה דונם. אני אפילו לא יודעת מה זה דונם. אני לא יודעת איך לתפוס את זה. זה הרבה? זה מעט?
השטח שלו הוא 60, הוא יכול להכיל 61 מגרשי כדורגל, זאת אומרת שכל המשחקים של המונדיאל היה באותו שנה, יכולים להתרחש בו זמנית בשטח הזה. אוקיי? השטח העסקים שלו הוא כל כך גדול, שזה כל בנייני עזריאלי כפול שלוש, כל המשרדים בנייני עזריאלי. התחלתי ככה להרבב את עצמי עם הנתונים, בסופו של דבר יצא איזשהו מסמך שמציג את האזור הזה מנקודת מבט קצת יותר אנושית, וזה היה מוצג על בניין כזה מאוד מאוד בגדול, וגם היה אינסרט בתוכניה. איבדתי שקופית. וזהו, ועכשיו אני רוני אינפו, וכמעט כל מה שאני עושה זה אינפו, ואני רציתי לספר לכם אולי קצת למה העבודה שלי מתחלקת. חלק אחד זה המקום הקורפרט, זאת אומרת אני עובדת עם, במקרה הזה, גוגל, אמדוקס, צ'ק פוינט, כל מיני חברות מאוד גדולות, ועושה דברים שהם באמת הרבה פעמים מאוד מאוד משעממים. דוחות, מאזנים, מצגות, כל מה שמסביר דברים. סוכן ביטוח יכול לבוא אליי ולהגיד, שמי, אני כאילו, יש לי המון תוכניות, אף אחד לא יודע מה ההבדל ביניהם. אני צריך שתעשי לי תרשים ותסביר לי את התוכניות זה. עכשיו, חברות התחילו להבין ברוח המשבר הכלכלי, וזה שפתאום הכל צריך להיות שקוף, ואנשים לא רוצים לראות סתם פרסומת, אם הם מקבלים את זה בצורת אינפוגרפיקס, זה לא משקר, זה אמיתי, זה נכון. מצאתי את עצמי עובדת הרבה פעמים עם השטן, עם כמה שאני חברתית וזה. כל מיני כימיקלים לישראל, חברות שאני לא יודעת מה העמדה שלי לגבי מה שהם עושים. ספציפית כאן למשל בגוגל היה צריך להראות את כל חברות המדיה, איך הן מתחלקות לכל משרדי הפרסום, איך הן מתחלקים לכל הלקוחות, ואיפה גוגל נכנסת בתוך הסיפור הזה, וזה משהו שהם חילקו ללקוחות שלהם, כאילו כדי להגיד להם, תראו כמה קל הולך להיות לכם, כשבפועל הם מפרסמים את עצמם. אפיק שני שהסטודיו הולך בו הוא הרבה עיצוב לתערוכות ומשהו בין לא בדיוק שילוט אלא כל מה שצריך להעביר אינפורמציה בחלל. זה מתוך תערוכה שהייתה עכשיו בארט פוסט בתל אביב על אומנות חברתית. זה היה ציר זמן, אני בדיוק עשיתי את זה כשעשיתי עם הכיתה תרגיל ציר זמן. זה יצא ממש לפני או תוך כדי, והם באו אליי ואמרו לי, תשמעי, אנחנו את הארוחה, אנחנו לא צריכים הרבה, זה רק ציר זמן, שימי קו, ותשימי עליו שנתות, ותכתבי פה קרה זה, פה קרה זה, והביאו לי טקסט ענקי, והכל היה מאוד מאוד מסובך, והיינו צריכים איכשהו זה, בעזרת הכוח השכנוע שלי, אנחנו הצלחתי לשכנע אותם שזה יהיה משהו שהוא חלק מהתערוכה. הנושא היה נורא מעניין, זאת איזו ספינה שמגיעה לכל מיני חופים של מקומות שבהם הפלה אסורה, לוקחת נשים, מפליגה איתם למים טריטוריאליים, עושה להם הפלה, מחזירה אותם למדינה שלהם. יש לה כל מיני ערוצים שבהם היא עובדת וקוראים להם Women on Waves, אז אנחנו יצרנו את הקוליסות האלה שהם שבעצם כל גל כזה הוא איזשהו נקודה בטיימליין, והטיימליין הוא מסומן גם על הרצפה וגם על הקיר, וזה היה חלק מהתערוכה עצמה. המקום, הכיוון השלישי שהסטודיו הולך אליו, וזה מקום שאני מאוד אוהבת ומאוד יקר לליבי, הוא שוב הפן החברתי, שגם שם אחרי שסיימתי את בצלאל, בצלאל עשיתי כל מיני עבודות פרו בונו לכל מיני חברים שלי שעבדו בכל מיני מקומות כאלה, ארגוני איכות סביבה וחברה, וכשסיימתי נהייתי המעצבת של אמנסטי אינטרנשיונל בישראל, ועשיתי איתם כל מיני דברים וכל הזמן כמובן דחפתי להם אינפו. המיליה הזה של עולם הפעילות החברתית הוא יחסית קטן, ולאט לאט נהייתי מעצבת האינפו של של הרבה מאוד NGOs, אתם יודעים איזה NGOs? ארגונים ללא מטרות רווח. בארץ, בצלם, הוועד הישראלי נגד הריסת בתים, האגודה לזכויות האזרח, כל מיני כאלה.
זה איזשהו פרויקט שעשיתי לבצלם ממש לא מזמן, שהם ניסו להסביר כל מיני תהליכים של איך זה שאין מים, איך זה שלוקחים את האדמות, איך זה שיש אנשים שעומדים בפני גירוש. זה לא בדיוק היה העברה של אינפורמציה כמותית, כמו שזה היה ניסיון להעביר איזה שהם תהליכים. הפרויקט הזה הוא פרויקט שהופיע בארץ לקראת שבועות, ושוב, והוא באיזשהו מקום הפרויקט העתידי שלי, שהם באו וביקשו שאני אעשה להם משהו על התורה, כי זה חג מתן תורה, ותעשי לנו אינפו על התורה. אהבנו מה שעשית בגלובס, תעשי. אז רני, תגידי כמה לומדים תורה, כמה זה, כמה חרדים יש, כמה אברכים, כמה טטטה, ולי לא כל כך התחשק, ואמרתי שאני פשוט ילך לתנ"ך עצמו, ואני אברר שם כמה דברים. והתחלתי לספור ולברר כל מיני דברים. העיגול הגדול הזה באמצע, שעליו עבדתי אולי 20 ימים, עד שמצאתי את הצורה הנכונה והצורה שמתאימה לי, הוא אורך הספרים בתנ"ך, זה בראשית, שמות, כל הדבר הזה מגילה עד חבקוק. זה אחרון, מה זה? וכל השאר הם כל מיני אינטרפרטציות למילים שמופיעות וסיפורים שמופיעים בתנ"ך, למשל איזה צבעים מופיעים בתנ"ך ובאיזה הקשר, מה הם אכלו, איזה חיות היו להם, למשל מדברים הרבה על פר, מדברים הרבה על כבשה, לא מוזכר אף פעם אחת חתול. כן. במקרה הזה אני עשיתי את זה, גם בעיתון וגם במקרה הזה אני עשיתי את זה. בעבודות שאני מקבלת מחברות חיצוניות, אני דורשת מהם לעשות בשבילי את המחקר. הרבה פעמים המחקר מגיע בלתי אכיל, למשל גרפים של 17 עמודות, שלידם יש עוד גרף של 17 עמודות, שיש בו איזשהו שינוי קטן מהגרף הקודם של ה-17 עמודות, וצריך לעשות להם עריכה. אני הבנתי שזה כבר לא עובד, וששנותיי בעיתון כאילו אולי גם לימדו אותי קצת איך להנגיש את הדברים גם ברמה מילולית וגם ברמה של עריכה, ואני מציעה היום גם עריכה בשירותים שאני נותנת, וזה שלב מאוד מאוד משמעותי בהתחלה, כי הרבה פעמים, אני אתן איזה דוגמה קצת אחר כך, הרבה פעמים אנשים או מאוד אוהבים את הנתונים שלהם, או חיים אותם כל כך שהם לא מבינים כבר שהם לא מעניינים, או לא מבינים איך אפשר להנגיש אותם, וזה חלק מהעבודה. במקרה הזה, מה שנחמד פה זה היה מאוד חופשי, ויכולתי לעשות מה שאני רוצה, אז מצאתי מה שאני רוצה, ולכן זה גם לקח כל כך הרבה זמן. הדוגמה שאני רוצה לתת לכם האחרונה, זה על הקטע הזה של האקטים המיניים בתנ"ך, יש איזושהי כמות של אקטים מיניים בתנ"ך שזה העיגול הגדול, מתוכו רק העיגול הקטן האדום זה סקס בהסכמה, שהוא לא גילוי עריות, שהוא לא עם חיות, ומסביבו זה אותו דבר בהסכמה וזה, אבל שהוא הומוסקסואלי. זאת אומרת, רוב האקטים המיניים בתנ"ך הם ויאנוס את, ולקח את אחותו. כאלה דברים. יש פה המון המון אנקדוטות קטנות, אלוהים הופיע המון, איש, מלך, ילד, מלאך, אפילו שטן, אישה, אפילו פחות משטן. המילה, אזכור של נשים. אני עושה המון דברים גם סתם בשביל הכיף, וזה משהו שהמזל הגדול שלי זה שהדברים שאני עושה בשביל הכיף הם גם הדברים שאני עושה בשביל הכסף, אבל בשביל לחיות, אבל זה היה כשג'יימס גלדולפיני מת, וזה אנשים, The Sopranos Fatalities, ממה מתו אנשים בכל עונה, לפי מה הם מתו, וגם יש את ההיסטוריקל, יש את ג'ימי דה נייף, אז ממה הוא מת, וזה אני פרסמתי אצלי בפייסבוק ובאתר למוות שלו, ואחר כך לקחו את זה גם לויז'ואלי,
ופרסמו את זה לקראת המוות שלו. וה... מה השעה? זה הפרויקט האחרון הנוכחי שאני עשיתי בשיתוף פעולה עם א', החברת פונטים, אתם מכירים? וחברת פונטים. מעצבי הפונטים, ואני קיבלתי פונטים, ובתמורה אני עשיתי אינפוגרפיקס לשירים של האגדה. אז אני לא יכולה להביא לכם את כולם, כי אתם תצטרכו לעשות לייק בפייסבוק ובאינסטגרם ולראות את כולם לפני החג, רק הבאתי לכם את הדבר הקטן הזה. אני רציתי לסיים באיזשהו case study מהחיים שלי. אני עובדת הרבה עם המכון הישראלי לדמוקרטיה, שהם עושים המון מחקרים על מצב הגיור בארץ, הדמוקרטיות של המפלגות לפני הבחירות, והם רצו שאני, נתנו לי את זה, את הדבר הזה, כולל הטקסט הזה מימין, ואמרו לי, אנחנו רוצים איזה משהו ככה, את יודעת, מיוחד, עם איזה צורה שלא ראו ולא היה ולא עשו, ואני אמרתי, רוצים? אוקיי, אני אעשה, וחיפשתי ועשיתי קווים ומשולשים, ואולי זה בזה ואולי זה בזה, ועוד זה, עוד לפני שבכלל התחלתי לדבר על צבעים, ונעשה ככה ואולי נעשה ככה ואולי נעשה ככה. בסוף, הדבר היחיד שהצלחתי לגרום להם להסכים איתו, וזה היה בזכות זה שמכרתי להם את הכותרת, זה שזה יישב בצורת קשת. בחלק מהפרסומים שלהם זה יצא בצורת גרף רגיל, והם כל הזמן אמרו לי, אבל את מבינה, אנחנו בגרף מבינים הכי טוב, אנחנו נורא רגילים לגרף, אז כאילו זה דווקא דוגמה לפרויקט ש... אוקיי, אז עשיתי אותו, כן, אבל זה לא פרצתי כאן את גבולות האינפוגרפיקס והשתמשתי בדבר הכי בנאלי שיש, והתנחמתי בזה שגם דברים קטנים זה לפעמים חדשנות, כמו שעדי היה אומר לנו בכיתה. גם אם עשית קו אחד כזה. אז זהו, אז זה הסוף. תודה, זה הסטודיו שלי. בגדול אני כל פעם בונה מחדש, עם השנים נהיה לי בנק מאוד גדול של צורות שאני משתמשת בהם. אני נאבקת בציפורניים ואני מרגישה הרבה פעמים שאני לא מצליחה להתחדש, כאילו לעשות דברים אחרים, ולא רק בגלל זה אני מעדיפה לחשוב על הדברים מחדש. זה לא תמיד יוצא, כן יש לי שיטות כבר, זה... יש לי איזושהי שפה שזאת השקופית הנעלמת, שפה של אנשים שהיא קצת מזכירה את האנשים המרובעים שבהם אני משתמשת המון, זה בדרך כלל לכל מיני אינפוגרפיקס low budget, שאני אומרת להם, תשמעו, זה יש לי, אם אתם רוצים לי שנשתמש בהם, אחלה, זה לא חייב להתאים לכם, זה הכי גנרי בעולם, המקסימום שאני יכולה לעשות זה לתת לכם שינויי צבעים. בדרך כלל זה לקוחות שפעם אחת עשיתי איתם איזה משהו נורא גדול ואחר כך רוצים את זה, אז בהם אני משתמשת הרבה. זה איזשהו בנק של איורים מאוד גדול שיש לי, אבל מעבר לזה, אבל זה נורא עצוב, אני מתבאסת על זה, עובדה שלא הבאתי לכם אף אחד מהם, כי אני קשה לי לחזור על עצמי, זה מבאס. כן, טפתי.
זה קצת ככה גורואים, לא? כמו בהרבה דברים, אתה לוקח מכל אחד מה שהוא יכול לתת לך. יש בטפטי מדבר על השלד של הדברים, על ממש, על כאילו מה זה לקמת מידע, איך אנחנו אפילו אופטית או קוגניטיבית תופסים גדלים שונים, צבעים שונים. הוא נכנס לעומקים שהלוואי ואני הייתי נכנסת אליהם. לי יש את הפריבילגיה להתעסק בצבע ובצורה ובצילום. הספרים שלו הם מרתקים בעיניי, כי הם נותנים לי קצת תוקף לדברים שאני צריכה לעשות אינטואיטיבית, להגיד ככה זה ברור וככה זה לא ברור, וזה הם יבינו וזה הם לא יבינו. אז אני לומדת, ואני למדתי פה, ואני לומדת עם הזמן, אבל זה שיש לך פתאום איזשהו תוקף אפילו מדעי של הדברים, זה מאוד מאוד חזק. אז זה המקום שלו בחיי, בקטע הזה, כן. זה מאוד מאוד תלוי. יש פרויקטים שצריכים לצאת מהיום להיום, ושוב, אז עושים כל מיני דברים. או מסרבים, אם אפשר, או שמשתמשים בדברים ש... בשפה שהלקוח כבר מביא איתו, ואז יותר קל. ויש פרויקטים שהם מאוד מאוד ארוכי טווח, ואפשר לעשות הכל. את הראש, את האגדה יכולתי לעשות במתי שרציתי, וזה נמשך על 3 שבועות, והזזתי ימינה ושמאלה, והחלפתי כל הצבעים שאפשר, והתבוססתי בסיפור הזה, וזה היה מהמם. זה מאוד משתנה. מה התהליך? בדרך כלל זה קודם כל לברר אם באמת מה שהם צריכים זה אינפוגרפיקס, אם יש להם מידע. הרבה פעמים זה נופל בשלב הזה, או מתועל למקום אחר. אחר כך יש לאסוף את כל המידע, שזה לוקח המון זמן, ולערוך אותו. אני קודם כל מוציאה איזשהו טקסט, שהוא הטקסט שהולך להופיע, לא משנה באיזה עיצוב, זה הטקסט, ואותו צריך לאשר, הלקוח צריך לאשר אותו. ואז מתחילים, עושים חלק קטן, שולחים להם לאישור, עושים על זה קצת פיין טיונינג, בסוף אפשר להפוך הכל ולעשות מחדש, גם קורה, תלוי באילוצים. כן, במצגת שלא... בדף שנפל מהמצגת, רציתי לספר אני חושבת זה גם היה ב-2010, השתתפתי בפצ'ה קוצ'ה, שבדיוק סיפרתי לכיתה שלי מה זה, שזה אירוע שיש 6 דקות ו-40 שניות לכל בן אדם להגיד 20 שניות על כל שקופית, יש לו 20 שקופיות שזזות בעצמה מהר, והם ביקשו ממני לבוא ולדבר על התורים בעיתון, ולא התחשק לי, אז אמרתי להם, עזבו, אני אעשה לכם אינפולה פצ'ה קוצ'ה, כאילו אני אספר, כי זה אירוע שהוא אירוע אומנות עולמי, והוא רץ בכל ה... יש אותו בהמון ערים בעולם, וזה פורמט ש... אז עשיתי להם אינפו פצ'ה קוצ'ה, ועשיתי סרט, והייתי כל כך כאילו נלהבת מהסיפור הזה, שזה פתח את כל העניין של הסרטים, ואני עושה, כן, המון סרטים. קצרים, גם כן, לכל מיני חברות, באנימציה. זה תלוי. תלוי מה הנושא. אני מניחה שהאגדה של פסח לא תרוץ בחול כל כך טוב, אבל לא יודעת, עשיתי על כמה כסף מקבלים מדליסטים אולימפיים בכל מיני מדינות. עשיתי את זה לכבוד האולימפיאדה, וזה רץ בחול. זה לא ספציפית ישראלי. המחקר הוא לא חייב להיות ספציפי למדינה מסוימת, תלוי מה הנושא. מה שכן, בגלל שאני עושה בעצמי את המחקר, אני יכולה מצד אחד להרשות לעצמי להיות הרבה יותר, ללכת יותר לביזר, לא להיות לגמרי לגמרי נאמנה למה שרוצים להגיד, להשמיט נתונים, כל מיני כאלה דברים, וכשאני עושה את זה בשביל חברה, אז בדרך כלל זה שלב מאוד קשה
שבו זה לא בדיוק מה שהם רצו להגיד, וצריך לסייג ולהגיד שזה רק אצל בני 23 שנבדקו בה, כאילו זה קשה.